יודעת מה הבעיה שלך, בתיה? סלויין, איזה בעיה אנחנו הולכים לדבר היום? מה זאת אומרת? יש לך הרי רשימה, כל פעם שאתה אמור לקום בבוקר, לצאת לחפש עבודה, אתה מוצא איזה בעיה חדשה מעניינת שיש לי, מתחיל לדבר עליה ולא יוצא מהבית. לא, וזאת בדיוק הבעיה שלך. מה? שאת מוכנה לסבול את זה. אני מוכן להרחיב על זה את הדיבור. תרחיב. בבקשה, תבחרי קלף. תעזוב אותי, אני מאחרת לעבודה, אל תשגע. די, תפסיקי להיות כבדה, תבחרי קלף, נו. נו, טוב, בסדר. בחרת? כן, 9 לבדון. למה את מגלה? איזה פגרת, את בת ים, באמת. אל תקרא לי מפגרת ואל תקרא לי בת ים, אני לא אוהבת את זה, אתה מבין? מה הבעיה שלך, שמעון? לא, מה? אתה לא יודע להתלבש. למה לא יודע להתלבש? אתה לא יודע, תראה איך אתה נראה, עם החולצת פסים, מכנסיים משובצות, גרביים אדומות והגוונים האלה בחולצה, מה זה, תגיד לי? אני רומני. מה הקשר? ככה רומנים הולכים. מה, רומנים עברים? אני בטוח שיש רומנים שהולכים יפה, מה אתה מדבר? אולי יש, אני לא מכיר. תאמין לי, אתה מספר חזק אתה. בוא, בוא נראה אותך, תבחר קלף. חבל לא לסבור, תדבר לי. תראה חדש, משהו מי את גרה פה בבלוק, נכון? אני? כן. כן. וואלה, חכי שנייה, טוב, חכי שנייה. יאללה. וואי. יאנו, מה רגע שראיתי אותך? את מה זה מוכרת לי? תמיד היית מתל אביב. לא, מאפולה. אפולה? נו, וואלה, הייתי מסתובבת שם הרבה, אני מתנחים. מושב פרזון. הגעתי, יאנו, רק לפני שבוע הגעתי. שומעים? את החדשה ששרה. אני ויקי, אני זמרת. זאת אומרת, אני רוצה להיות, תדעת, שזה הגעתי לי פה, אין יותר מדי מה לחפש בפרזון. אני בתיה. דרך אגב, את שרה נורא יפה. וואו. תודה. טוב, אני מאחרת לעבודה. תגיד, שנייה. לא עבדת במקרה בחנות של נסטור החילזון. החילזון? כן, הוא באפולה, ליד המאפייה של הפיתות, זה ליד המרכזית, עם הפאה, לא? לא, לא עבדתי אצלו. לא. טוב, אני חייבת ללכת. ביי, ביי. ביי. ביי, ביי. אל תדאגי, אני עוד אגלה מאיפה אני מכירה אותך. בוקר טוב, קרידה. בוקר טוב, סניור ואלו. כמה סטאס, איך הולך? את רואה אותו דבר. ואפילו מעניין אי אפשר לסדר. תגידי, דיברת עם הבעל שלך שיבוא אלינו? סניור ואלו, הוא בעלי עצלן, הוא לא אוהב להתעורר בשעות שאתם מתפללים. אז מה הוא עושה כל היום? שאלה טובה, סניור ואלו. שאלה טובה. סליחה. יום עבר עלינו יום קשה מדי. בחוץ יורדים עכשיו גשמי ברכה. ואת בוכה. ספרי לי מה כבד עלייך, את כל מה שחבוי בה. בואי, הבטחתי לבתיה שאני אחפש עבודה. נו. לא מצאתי. אל תהיה שמור, גבי. לא די בכך, אני צריכה להסביר לך את זה, אתה לא מבין אותי אתה? אני אחפש עבודה, אני אתפס בזה, אז מה יצא לי בזה? אתה מבין, בשביל מה עזבתי את כל העניינים? כל הרעיון זה שאני צריך טיפה הופעה. טיפה ציוד, אתה מבין? ואז תבוא איזה הופעה אחת, העניינים התחילו לתקתק וגמרנו, היא לא מבינה את זה. אני מסביר לה את זה, אני אומר לה, תביני אותי, היא לא מוכנה להבין, אתה מבין אותי? דוד, תיזהר את הנשים, זה כמו גומי. אתה מושך יותר מדי ופתאום... פת, אתה יכול לקבל פצ' על הפנים. וואלה, את האישיות אתה, את האישיות, תגיד לי, איך עזבת את הכל, איך? את מה? את הקוסמות. אמרתי לך, אשתי עזבה אותי, נכנסה למשבר. נו.
מנו, הידיים התחילו לראות לי. אז איך אתה קושר את הסרוכים בנעליך? מה יש לך? אני הולך עם נעליים בלי סרוכים, אתה לא רואה. בסדר, אתה אסף עודיך, מה אתה מוריד את הנעל? תגיד לי, מה... בוא הנה, ילד, בוא לפה, בוא! בוא, תפחד, בוא! בוא, בוא! אתה שומע מה שמעתי? אלוהים? ערבי? קריסה, אין פה קוד. אוקיי. 1740. תודה. תודה. אלן, אלן. מה, את עובדת פה? כן. אחלה, איזה קטע. 15. תגידי, את רואה צעירים? צעירים? חסרי מנוח. לא, מלא זמן לא יצא לי. וואלה, רגע ראיתי, את לא מאמינה, דורותי חזרה לויקטור. לא נכון, ברצינות? סופית? לא יודעת, המשך שבוע הבא, אבל לפי איך שהתחילה לבכות בסוף, נראה לי מה זה הולכת לאכול אותה בגדול. כן. אגב, אני מקליטה את כל הפרקים, אם בראש שלך אחרי עבודה לקפוץ אליי, בכיף, יענו. בשמחה, בהזדמנות. סבבה. סליחה. טוב, יאללה. תבואי. כן. ביי. ביי. תגידי. סליחה. תגידי, כן. לא עבדת בחנות של שרה עם הרגל? מה זה? נו, באפולה, הבוטיק של שרה עם הרגל הקצרה. לא, לא עבדתי אצלה. 117-40, תודה. שלקתי, בוא נה, זה כל היום יושב לי בשכל, הקטע הזה. טוב, לא חשוב, זה יעבור. יאללה, ביי. ביי. סליחה. תחתום ותוסיף את המספר טלפון, בבקשה. את בטוחה, יאנו, לא עבדת אצלה? לא עבדת אצלה? לא, נשבעת, ויקי. נשבעת. אוקיי, סליחה. ביי. יאללה, ביי. ואל תשכח את הקופונים. מה זה? הקופונים, יש לנו מבצע. על כל קנייה של 50 שקל אתה מדביק קופון ו... יש מלא פרסים. עזבי. למה? חבל. פרס ראשון, טיסה זוגית וסוף שבוע בטורקיה. בחיים שלי לא עשיתי כזה דבר. טוב, יאללה. תודה, להתראות. ביי. נדלק עלייך הגבוה הזה. זה נדלק. אחד כזה יכול לדלק עליי. ועוד איך? תגיד, דוד, איזה של השפלים שלך אין ילדים? זה שני שחרים, שימון, שני שחרים. רק שלא יתחילו לדפוק אחד את השני בתחת. יש לך נשמה של משורר אתה. תגיד, למה כל פעם שאתה בא הבית אתה מחליף ישר לפיג'אמה? מסורת, שימון, מסורת. מסורת? בטח, מסורת, מה קרה לך? זה סבא שלי עשה את זה, הוא השביע את אבא שלי, ואבא שלי השביע אותי לעשות אותו הדבר. כן, אבל למה? מה זה למה? מסורת, העניין עם מסורת זה שלא שואלים למה. ברגע שאתה מתחיל לשאול למה, נעלם את המסורת, וכך אנשים מתחילים לאכול חזיר. אני לא אוכל חזיר. אל תצעק, לא ישמתי אותך, מה קרה לך? לא, לא בגלל מסורת או דת או משהו, זה עושה לי גזים. אבל אם לא היית, הייתי צריך להמציא אותך, שימו. נגיד, אפשר לקבל איזה דרינק בקו של תה? בטח, אבל קודם תבחר פה איזה קלף. אני מאמינה, אתה עוד באותה פוזה? אני רק שותה כוס תה והולך. לא, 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 אל תלך, שמעון, אל תלך. והיית צריך לעזור לי להכניס אותו לאמבטיה. אתה יודע, יש לנו בר מצווה בשבוע הבא באפולה, והוא כבר 3 ימים לא התקלח. גבר לא צריך להתקלח כל יום. נכון, שכחתי. אתה החבר הפילוסוף של דוד. די, נו, תרדי ממנו. אולי תגלה לי איך אתה מצליח לחיות בלי לעבודה, שמעון? דוד מצא פטנט, הוא יש לו אותי, ואני עובדת בשביל שנינו, אבל אתה חי לבד. איך אתה מסתדר? אני, יש לי ביטוח לאומי. המצאה גדולה. וזה עובד? אני לא צריך הרבה, אני כל בוקר אוכל 2 ביצים לקות ולבן, בצהריים פירה אורז, ופעם בשבוע עוף. בוא, בוא, אני אעשה לך כוס תה, אתה תתייבש לפני שהוא יקום מהכיסא שלו. את מה הבעיה שלך, בתיה? נו, מה? את מעשית מדי. בתיה. נו, בתיה, מה העניין? אני מבקש לך, תבחרי קלף, נו, בתיה, תבחרי. את יודעת מה? אני לא אקרא לך יותר, אני לא אקרא לך יותר פגרת, בסדר, בתיה? אני גם לא אקרא לך בתיה. את מוכנה להפסיק עם הרעש הזה מפריע לי בריכוז של הקסם? בתיה! מה זה, את מתחילה ללכת עם מכנסיים קצר? זה לא בשבילי, זה מתנה לבר מצווה שבין אחותי אריה. איזה בר מצווה? תרפלת, דוד, הבטחת שתבוא.
מה קרה לך? הילד הזה יש לו בגדים יותר מלדוגמנית. אני ממש מוטרד, הוא מפתח נטיות. תראי מה זה, זה תחתונים פרחוניות, את חייבת לדבר עם אחותך. הילד הזה אי אפשר לדעת לאן הוא יגיע. קלאס, מניאק. תפסיק ללכלך למשפחה שלי. אני לא מלכלך, אני מודאג מהילד הזה. אל תשחק לי יותר מודאג, דוד. מאז שעזבנו את הפולה לא באת איתי אפילו פעם אחת לבקר. אם אתה מבריז לי הפעם, אני מתגן לך את השפנים לאורת ערב. את, אל תלכלכי על השפנים שלי. אתה התלכלכת על המשפחה שלי. פיטי. יאללה, יאללה, נו, דבי. נפנה? זה! אופה! אתה מבין לי פה. רגע, רגע. יאה! אתה מבין לי, זה לא מפריע לי. עולה! הוא גדול, הוא ענק, הוא כוסף. איפה הכדור? מה קורה לך במשחק הזה? בוא, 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 בואי, אני אומר לך, זה לא יכול להיות, את משקרת. אני למדתי את הקסם הזה מיהודה. איזה יהודה? חלודה. יהודה חלודה, איך לא חשבתי על זה? מה קרה לך, יהודה חלודה, מופע בינלאומי עשיר. יש לו ברי מצוות, חתונות בכל רחבי הארץ, זה הקוסם הכי טוב שיש היום. זה מה שאמרת על הקוסם האחרון שלימד אותך טריק. באותה תקופה הוא באמת היה הכי טוב. זה היה לפני יומיים. את לא מבינה, תחרות במקצוע הזה קשה, זה כמו קורס טייס. אז זה באמת לא היה קלף? כן. מה כן, כן היה או כן לא היה? כן, דוד, זה לא היה הקלף. איזה זונה. שעובדת קשה מאוד לפרנס את הסרסור שלה, שלא מוכן להזיז את התחת שלו. אך אני חולה על האף שלך. משוגל. שיו, אני חולה. עזוב. תני לי להוריד את זה. שיו. סגר. איי. Love you, baby. And if it's quite all right, I need you, baby. עם השכנים בתוך הדירה, זה מפריע לי בריכוז. מה את רוצה שאני אעשה עכשיו? בוא נחזור לפולה, דוד. תנו, אל תתחילי, בתיה. מה אני עושה בעיר המסריחה הזאת, אה? מה אני עושה פה? יש לך חלום להיות קוסם, אבל מה אני עושה פה? לאן את רוצה שאני אחזור? למוסך? חשמלטור, תקל לי את האלטרנטור, בוא, הווינקר לא עובד. די, דיברנו על זה. בתיה, תסתכלי לי בעיניים, תביני אותי. אותי פזמה, קצת סבלנות, את מבינה? אני אתאמן, אני אקנה ציוד. אז תבוא הופעה, ועוד הופעה, ועוד הופעה, ועוד הופעה, ויבואו ג'ובות. ואז שיבואו ג'ובות אני אעשה אותך מלכה, לא סופר, לא דופר, מלכה אני אעשה אותך. ואז אנחנו נחזור לאפולה, את מבינה אותי? בסדר, אני מבטיח לך, אני מבטיח לך שמחר אני אחפש עבודה. תסתמי כבר את הפה של עכשיו, תסתמי אותו, עדיף שיעשו לך שיפוצים בבית. בואי למד, בן את זאתי החדשה עם השירים שלה, ממש מביאה את הנרבי. תעשי כמו שלמדו. תתן אחורה ותצא. תצא. ועצירה. דוד! את יודעת מה הבעיה שלך, בתיה? מה בוטל?
את לא מבינה את הכוח של האילוזיה. מה רע במציאות? היא מציאותית מדי. די, דוד, אתה מתחיל לעצבן אותי. ואתה כזה, תשמעי. בחרי קלף. די עם הקלפים שנייה. די. אתה טרמפיסט, אתה יודע? אתה מתנהג ככה בגלל שאני אוכל להרשות את זה. מה זה צדקת כשאמרת את זה? מה קרה לך? אני צחקתי לפני זה. מה יש לך? מה את רוצה? מה אני רוצה? תסתכל עלינו, דוד. תראה איך אנחנו נראים. אנחנו כבר ילדים גדולים. מה את רוצה שנתחתן? תראה, דוד, אני לא צריך להגיד לך את זה. כבר הרבה זמן אני חושבת על זה, אבל אין דרך אחרת. אתה לא קוסם, זהו. מה זה? מה זה? אני לא מאמין. מה אמרת עכשיו? למה את עושה את זה? את יודעת, זה נקודה רגישה אצלי. למה את אומרת את זה ככה? למה? זה זנות מה שעשית עכשיו. תראה, אתה היית אחלה חשמלי רכב. אני מתה עליך, אתה מקסים אותי, אני אוהבת אותך. אבל אתה לא קוסם, אתה קוסם גרוע, נקודה. לאחי, נקודה, קוסם גרוע, למה? שאלה, מה את? מה את, גברת אודיני, נקודה? איזה מין דבר את, אני נקודה? אני קופאית בסופר, נקודה. אז מה? אז זה מה? לא עושה אותך יותר קוסם, אתה מבין? בטח שאני מבין, הכל אני מבין. מה, מה אתה מבין? מה? שאת מקנח. מה אני מקנה? בזה שאתה לא מסוגל לעשות אפילו טריק אחד פשוט בקלפים? בדיוק, בזה את מקנה. אני לא מסוגל? לא מסוגל. תבחרי קלף. די, דוד, חבל עליך. תבחרי קלף? נו, מה העניין? מה אכפת לך? חי את הצ'אנס, תבחרי קלף. דוד. תבחרי, אם אני מצליח, אני לא בא לבר מצווה של בן אחותך, זה השפנפנה הזה שמתלבש כמו גובלן. זה אימור שמפגר, דוד, למה אין שעוד בעולם שזה יצליח לך? אני לא אגיע לבר מצווה, אין בעיה, רק תראי איך זה יוצא לי. תבחרי קלף. בחרת? כן. זוכרת אותו? כן. מלך טלטן. מה העניין? מה יצא? מה יצא? אני שואל אותך, מה העניין? כן. מה כן? כן. בואי לפעם ראשונה שזה עובד. עם הראש. זה הכל. עכשיו בוא תפוס את הרגליים. אוקיי. מוכן? כן. אחד, שתיים, שלוש. הבית הזה גדול! זה גדול! דוד! דוד, תפסיק לקרות וחבר אותי חזרה עכשיו! דוד, למה את חושבת שאני יודע איך לחבר את זה? דוד! בוא נשימון, אתה קולט, הארגז הזה זה מה שהיה חסר, אתה מבין? טריק פה, טריק שם זה כלום, העניין זה הציוד, הציוד זה שם המשחק. בוא נה, אני מרגיש שהכל הולך להשתלות, אני מרגיש את זה בעצבות שלי. אנחנו הולכים לעלות על הבמה, אתה הולך לעלות איתי, שימון! שכח מזה לחדשז. מכוערים, אכפת לכם לדבר על העתיד שלכם אחרי שתחברו אותי? אלן בתיה, מה העניינים? הגעת בדיוק בזמן. פתיחה. פריצת דרך גדולה עשית היום. פדיחה גדולה עשית היום, זה מה שעשית. כל בר מצווה הזאת, כולם הסתכלו עליי, דיברו מאחורי הגב, אבא שלי לא מדבר איתי. מה קרה לך, בתיה? את לא מבינה, קוסמות לידיעתך. ילכה, היית צריכה לשקר לאימא שלי. הוא עסוקי, מה הוא עובד? קוסמות לידיעתך, בתיה, זה לא אחיזת עיניים. קוסמות זה היכולת שלי לכפות עליך לבחור משהו, שתחשבי שאת בחרת את זה, אבל בעצם אני גרמתי לך, את מבינה? מה, את בטח חשבת שחתכנו באמת את הזמרת לשניים? תגיד לי, פלסיפה, מאיפה הקופסה הזאת? לא, זה לא קופסה, זה ארגז חיתוך, זה גרנד אילוז'ן, רכשתי. גרנד טיזי, כמה זה עלה לך? הוא לא עלה בתשלומים. תעני, נו. תעני, זה בטח אמא שלך, תעני. תעני אותה. מה העניין שלך? את לא יכולה לענות לטלפון, באמת. הלו, ערב טוב, כן? מי? חיים? איזה חיים? חיים! בוא נחיים, גדול, לא זיהיתי את הקול שלך.
מה זה, התבגרת? זה חיים המרגן שלי, כן. מה אתה אומר? אני לא מאמין, הוא השיג לעבודה. אז כנראה שהוא הפסמי. כן, די כבר תסתבית, אבל לא. לא, לא, זה פה, גברת עודיני פה לידי. כן. מה? מחר עבודה? איך מחר? תביא לי את העת, כן, רגע. תביא לי את רגע, כן. איך אתה אומר? כן, איפה? יש, יש רש. יש רש, כן. מושב של תימנים, בטח, בטח אני מכיר, זה בצפון, כן. מה קרה לך? נשתלטתי על הגרנד אלוז'ן עכשיו. בטח, גרנד אלוז'ן, זה חברה שלי קנתה לי מתנה, כן. כן, תראה, אתה יודע איך זה, ככה זה שאוהבים. כן. לא, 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 את העניין עם האיגוד לא סגרתי, אבל אל תדאג, בטח. בטח תהיה אסיסטנטית, מה קרה לך, חיים? חיים, אני דופק לך הופעה, התימנים לא ישכחו את זה בחיים שלהם, בטח. בטח, אל תדאג, חיים, להתראות. תדע איך אומרים אצלנו. ביי. תגידי לי, למה את זונה? אני זונה? כן, את זונה, בת זונה. את רוצה להרוס לי את הקריירה בדיוק כשהיא בקו עלייה. איזה קריירה וזה עלייה? תגיד לי, אתה מחורפן לגמרי? אתה הולך לעשות מעצמך אידיוט מחר. עוד פעם את מקנה. איזה מקנה? בחיי שאתה פסיכי. בן אדם הולך להחליף את טלי הטלפתי בבר מצווה במושב של תימנים ואומר שאני מקנה? זה לא בר מצווה, זה חגיגות היובל. אכפת לי. תעשה מעצמך אידיוט, אני בן כל לא יראה את זה. פה הטעות שלך. תרבה לך, דבי. תביני, תביני אותי. תמייני לעצמך בת ים, שנינו על הבמה, כן? את לבושה עם ככה, עם מיני קצר, חולצה מלא נוצצים, כל התסרוקת שלך עומד והקהל צועק. דוד, דוד, דוד. שכח מזה, דוד. לא אשכח מזה, בת ים. אז תזכור את זה. אני לא אסיסטנטית של אף אחד ואני לא באה. נקודה. בואי נשימון, תגיד, יש מספיק דלק? אמרתי לך, דוד, אם שימון אותה בכספת. די, תגידי, מה קרה לך? השתגעת לי בגללך איזה תאונה. אתה גדול, אתה לא מבין. דוד שלי מושיקו יהרוג אותי, זה לא אוטו שלי. בואי נסך על הדוד מושיקו וסך על האוטו שלך, תאמין לי, איך באת לעזור. גאה בך, גאה בך. תראה את בתיה, תראה איזה קלאסה, תראה איזה קלאסה, בתיה. יאללה, את יודעת מה, איזה רגע אחד? נשבע לך רגע אחד, האמנתי שאת לא באה. כמעט שכנעת אותי, הייתי בטוח. אך, חיים יפים, baby and if it's quite all right I need you baby and I'm always נגמר הדלק. למה הבעיה שלך, שימו? אל תתחיל איתי עכשיו עוד פעם, דוד. הבעיה שלך שאתה לא מקשיב, אני אמרתי לך תבדוק דלק שיוצאים מתל אביב, נכון? בסדר, המחוג מראה רבע. ומה הראשי יצאנו? רבע. נו, אז מה זה אומר? מה המסקנה? שהמחוג הזה תקוע כמו השכל שלך לפני 40 שנה הוא נשאר. בוא נה, דוד, אם אתה רוצה להישאר פה ולקטר כמו איזו ילדה קטנה מצידי זה בסדר, אני הולך להביא דלק. מה שיפה אצלך שאתה לוקח אחריות. הנה, נמבטיה, כמה זמן תמשיך את המשחק הזה של לא לדבר איתי? אז לא הייתה הופעה 100%, מה העניין? בת ים, נועלתי כזאת, תשאלי כל קוסם מתחיל, לכל אחד יש כמה הופעות פשטה, את לא מבינה, אני בתחילת הדרך. איזה תחילת דרך, בכלל רבק. תגיד לי, אה? מה אתה רוצה? ממה? ממני. מעצמך, מהחיים. סוכר. מה? איפה הסוכר? הנה, מתחת לאף שלך. הנה, לא שמתי לב. כמה? הנה, לא מאמינה, בדיוק לזה אני מתכוונת. מה העניין? כבר חצי שנה אני בדיאטה. כבר חצי שנה אני סובלת בשביל להיראות טוב, שתהיה מבסוט. אתה אפילו לא שם לב. למה לא שם לב? סוכרזית, דוד, סוכרזית. בחצי שנה אני שותה עם סוכרזית. שניים, בבקשה. אני מצטער.
לא. אתה לא באמת מצטער. אתה לא יודע מה זה הצטערות. אתה יודע מדי עסוק בעצמך בשביל לדעת מה זה. תגידי, את לא חושבת שאת מגזימה? מה קרה בסך הכל? מה העניין? מה העניין? דובר פה על הופעה אחת חורבנת. את לא חושבת שאת מגזימה? לא, אני לא מגזימה. את לא תהיה יותר אסיסטנטית שלי אף פעם, בסדר? זה פותר לך את הבעיות? לא. לא חשבתי שזה יפתור. לא יודעת. אשפט לך, אני לא מבינה למה. לא מבינה. ראיתי את כל החיים שלי עוברים לי מול העיניים על הבמה היום. באמת? אשפט לך. על ההתחלה נזכרתי בשכנה שלנו, ברוני, הפולניה, שהייתה תמיד מזמינה אותי ואת אחותי רותי לאכול אצלה. מה זה התבאסנו ללכת אליה? אבל מרוב לא נעים, והיא ניצולת שואה, ואין לה ילדים, היינו הולכות לאכול אצלה כל יום. מה אני אגיד לך, דוד? זה האוכל חרה. הכי חרה שאכלתי כל החיים שלי. אחר כך היינו הולכות לאמא שלי ואוכלות אצלה. גם כי לא נעים. אתה מבין למה אני לא נראית ככה? מי לא נעים? אף פעם לא סיפרת לי את זה, בתיה. סיפרתי, דוד, סיפרתי. אתה יודע, מאוד נזכרתי ערב על הבמה. לא, מה? עזוב, לא חשוב. לא פייר מה שאת עושה עכשיו, בתיה. את יודעת שזה לא פייר, אף אחד לא הכריח אותך. מה היינו עושים עכשיו עם ילד בתל אביב, בתיה? אנחנו דיברנו על זה, את השתכנעת שזה ככה, את השתכנעת שזה הדבר הנכון. השתכנעתי. כמו שהשתכנעתי לבוא לתל אביב, כמו שהשתכנעתי לעבוד בסופר, כמו שהשתכנעתי להופיע איתך הערב. אתה יודע מה הבעיה שלי, דוד? שאני משתכנעת. אתה יודע, חשבתי על זה כל הדרך באוטו קודם. לקחת את זה ממש קשה מקודם, אה? ממש. אתה זוכר אז באגם ששאלת אותי אם אני רוצה להתחתן? אז התבאסתי מאיך שאמרת את זה. זאת הפעם הראשונה שאמרת. אז אולי כן, אה? מה, ברצינות? כן. מה, את רוצה שנתחתן? מה זה התגובה הזאת, היא המעצבנת? מה זה הפרצוף הזה? לא יודע, אם זה הפרצוף הזה כנראה מה שאני מתכוון להביע. מה העניין? תני לי שנייה להקל, שוואי שוואי. מה יש כאן להקל, אה? מה יש כאן להקל? או שאתה מוכן או שאתה לא. בתיה, תגידי, את בכלל קולטת מה את בקשת ממני עכשיו? את בכלל קולטת את זה? מה העניין? את רוצה שעכשיו על המקום אני אחליט חתונה, ילדים, בית, כל אבו ג'רס הזה? עקרונית זה בסדר, אבל תני לי טיפה זמן, תני לי להתארגן, תני לי להסתדר במקצוע, להתקדם קצת, ללמוד. רגע, על איזה מקצוע בדיוק מדובר? על הקוסמות? בטח על הקוסמות מדובר, בתיה. אז בוא אני אעמיד לך את זה בצורה מאוד פשוטה וברורה. זה או אני או הוקוס פוקוס. שנינו יחד זה לא הולך יותר. תגיד, את בכלל קולטת מה את בקשת ממני עכשיו לעשות? מה זה קולטת? באבו אבו הקולטת. כדאי שתחשבי על זה טוב טוב, אני לא בטוח שהתשובה שלי תמצא חן בעינייך. כן? כן. רגע, בתיה, תקשיבי לי שנייה. תגידי רגע, כמה פעמים לא פגשת אנשים בחיים שלך שאמרו לך שהם רצו להיות זה וזה וזה ולא יצא להם, אה? סבתא שלי הייתה כזאת. כל היום היא דיברה על ההוא שנסע לאמריקה והוא תכף יחזור. ההוא מאמריקה. ואז היא פגשה את סבא שלי. היה מסודר, הוא היה נחמד, הוא הציע לה. אז היא אמרה, טוב נו. וכל החיים שלה היא חיה עם הטוב נו, וחלמה על ההוא שיחזור מאמריקה. ומה עשתה לאבא שלי? אבא שלי שהיה לו כישרון ציורי, לא? היא אמרה לו, לך תלמד ציור, שהוא לא יגיד טוב נו כל החיים, זין. אמרו, לך תהיה מכוני רכב, אתה צריך מקצוע, בזמן הפנוי שלך לצייר. למי זמן לצייר? כשהוא כל היום היה שוחה בגריז ורץ אחרי הלירה. אז הוא לא היה אומר טוב נו, הוא היה נאנח.
ככה. ואני, מה הוא עשה לי? לך תלמד חשמלות רכב, תבוא, תעבוד איתי בעסק. עכשיו, אני אין לי שום דבר נגד חשמלות רכב. חשמלות רכב זה אחלה דבר. למי שאוהב חשמלות רכב זה אחלה דבר, אני שונא חשמלות רכב. אז מה עשיתי? הלכתי ללמוד חשמלות רכב. הלכתי ללמוד חשמלות רכב והוצאתי אוויר מאף. וככה אנו יושבים כל ערב, חוזרים הביתה מהעבודה, רואים טלוויזיה, סבתא שלי הייתה עושה טוב, נו. אבא שלי היה נהנח, אני הייתי מוציא מהאוויר מאף, וזה היה נפלא. ואמא שלי, מרוב שהיא ג'דננה, כבר הייתה הולכת כל הזמן עם האוכל. איזה יופי, הכנתי אוכל טוב היום, איזה אוכל טעים. העיקר שיש אוכל טוב, ברוך השם, הכל טוב. ואז יום אחד אבא שלי לא חזר הביתה לעבודה. לא חזר מהעבודה. ישבנו, חיכינו לו, לא, ברצתי למוסך, אמרתי, מה קרה לו, דאגתי. הוא שכב שם בתוך שלולית של גריז. במקום שהוא הכי שנה, שם הוא מת, תקף לב. אני נשבעתי, באתי, אני נשבעתי שלי זה לא יקרה. אני לא אגמור ככה, נשבעתי. אבל אמא שלי והעסק המשפחתי והאחריות, חזרתי לעבוד במוסך, אמרתי, אין מה לעשות, זה החיים שלי, זה הגורל שלי. נגמר. ואז יום אחד את נכנסת למוסך עם הטרנטה המסריחה שלך מלאה פרחים. אמרתי, אחרי שסדר את הדבר הזה, את לא צריכה חשמלי, את צריכה קוסם. שתוק, סדר את האוטו, אני באמצע משלוח. ג'ינג'ית, קשוחה. כשהבאתי לך את החשבון, נתת לי פרח. ואז נפלי הסימון, באתי, קלטתי. קלטתי שיכול להיות יותר טוב, שלא הכל חייב להיות קעקע. את לא מבינה שיש לך חלק בזה, בתיה. את חלק מזה. את ישמי, אני מה זה מצטערת על מה שהיה אותו לילה עם הארגז? ביקשו מעני, אני לא ידעתי. מה זה זה? מה? למה אתם מזוודות בשעה כזאת? מה, הוא זרק אותך המניאק? ברחת? אחלה עלייך, אחותי, סבבה.
יש לך לאן ללכת בכלל? וואי, חטפתי אלמות אפולה, אה? שמי, את יודעת, את יכולה לבוא אליי להחנות את המזוודות אצלי עד שיחזור אלייך הכל. את יודעת, נשב, נשתה קפה, לא, לא חייבים לדבר, נפקה ביחד, מה שבא לך, נשמה. בוקר טוב, גברת, מה שלומך? אתה יכול לשמור על המזוודות? אני אשמור לך, אבל את דיברת עם הבעל שלך? סניור בואנו, הוא לא בעלי. בסדר? חיינו בחטא ועכשיו נפרדנו ולי אין איפה לגור, אז אל תבלבל לי את המוח עם המניין שלך. ויקי! אני באה אלייך! שבחוץ צריך לשלם, ספידי. היי, בחור, אלוהים נתן לך עיניים בשביל לראות, ידיים טסים בכיסים, נגעת נסעת, זו סחורה משובחת. מצטער, אדוני. יש לי בעיות עם המפגר הזה, השוליה שלי. תפס שיגעון גדוד בזמן האחרון. ככה זה עם שוליות. יאללה, סלג'יני, אני חייב לזוז. יש לי הופעה גדולה בהיכל התרבות של כפר סבא. אני זז. אתה בא לישיבה של האיגוד? יום חמישי? חמש פונקט. ספידי. בדיוק שמעתי אתכם. מה? הישיבה הזאת של האיגוד הקוסמים, מתי זה? אתה רוצה להיות קוסם? כן, כן, אני... שמעון הקוסם הוא חבר שלי, הוא שלח אותי אליך. הרומני? כן. אתה צריך לעבור בחינות. הצלחת? התקבלת. חייב מבחן, אה? כן. תגיד לי, כמה זה החרב שם? $150. אפשר? תגיד, בחור, אתה יודע מה ההבדל בין אילוזיה לקסם? לא. אתה רואה את יד ימין? שמאל, שרבול, שרבול, סיגרה. הופ. מה זה? עכשיו אתה רוצה את החרב? אפשר בתשלומים? לא. סורנית, תשחרר אותי בבקשה, אני לא יכול, אני בלחץ. עוד כמה דקות, יישאר לך לחץ אחר. תחתום ותוסיף את המספר טלפון, בבקשה. זהו. טופס שלך מלא. מה זה? שמרתי והדבקתי את הקופונים. כך, שים את זה בתיבה. שמר? כן. כך, נו. יאללה, תתחילי להרוז. מה? כמו שאני רואה, נראה לי שגם הלך להזיק איזה שבוע טורקיה. כמו שאני מרגישה, זה לא יספיק. יאללה. תודה. ביי. ביי. Necesito que me perdones, Lucila. Este hijo que está dentro tuyo también es mío. No quiero pensar. Yo no quiero que pienses que cambié de un día para el otro. Pero tengo... Pero recién ahora tengo el valor de aceptar que tengo miedo, Lucila. Tengo miedo. Tengo miedo. Sanata. No, no es Sanata, Lucila, no es Sanata. ¿Por qué a mí? ¿Por qué? ¿Por qué a mí? Si hasta seguía a pensar que estaría mejor con él. Se cura, hasta luego. ¿Terminaste? No, no terminé, Lucila. Sentate. No terminé. Se la corta que no le aburre.
מזי? פעם ראשונה באיגוד. אתה צוחק. טוב. תמשיך. יאללה, הבא בתור. הבא בתור. למה אתה צוחק? השם שלי איציק טוויגי, אני מתמחה ברוק וטוויסט. תתחיל. ישראל, נושא שמח. מה קרה? לא מסתכלת איפה אתה הולך? שתיים, ואין קדימה. עכשיו מולים. חימום כזה. ארבע, חמש. טייביקי, אני נקרעת. מיתרים, מיתרים יותר גבוה, מסתמי. שבע, שמונה, רגל שנייה. אחת, ושתיים, שלוש. אולי אני צריכה לחזור לאפולה וזהו. עסקי, עסקי, מה, איזה אפולה? מה אפולה עכשיו בראש שלך? את חוזרת ככה לאפולה, את חרבון לפני עצמך לכל החיים, מה עובר עלייך? אני אגיד לך מה את צריכה, וואלה. אהבה חדשה. מה שאת צריכה זה גבר, צעיר ופראי שידער עליי כל הלילה שלא תזכרי בכלל איך קוראים לך או איך קוראים לדוד הזה. ויקטור, איך עושים את זה? כבר 5 שנים אני עם דוד. היית, היית עם דוד. מה, את רוצה להגיד לי שבחיים לא בגדת בקוסם? נשבעת. קוסם יותר טוב מה שחשבתי. רגע, מה, ולא... לא בא לך, משהו, מישהו. לא ממש. אני ידע לעבוד. נשבעת שלא תגלי. נשבעת. את זוכרת את ההוא? ההוא מהסופר הגבוה עם האופנוע הזה שקונה הכל למיקרו? בקיצור... בא לך לעשות איתו סיבוב במיקרו, אה? מה קרה לך, סמי? תקשיבי שנייה. בקיצור, היום גמרתי להדביק לו את הקופונים למבצע. קופונים? אה, קופונים זה רציני, אז תגידי לו. תגידי לו, I love you my little coupon. בגרת, תקשיבי, נודניקית. טוב, בסדר, נו. אז הוא התחיל לזרוק לי מילים, טורקיה, מה טורקיה, תארזי, מה תארזי. אז לקחתי את הטלפון שלו מהקבלה של הוויזה? לא נכון. את גדולה. אמא, יש לך את המספר הטלפון שלו? איפה המספר? אני לא מאמינה, נו יאללה, בואי נתקשר אליו. מה קרה לך? סתם לא יודעת מה עבר עליי, מה יש לך את כזה לחפש אצלי? יש לנו די, בת ידי, זה בדיוק אותו מקרה, היה לנו אחד על אחד מה שקרה לסנדרה. מי זאת סנדרה? איזה בורות, אני בעלם. מסלסטה. אני לא מאמינה. את מדברת איתי עכשיו מהטלוויזיה, ויקי, את לא נורמלי. תשמעי סיפור ותגידי לי. סנדרה, היא הייתה סוכנת בת של אנדריאס. מה זה עבר אותו לנו? היא הייתה חוקה עליו, קרועה עליו. אבל היא לא אמרה לו את זה, למה שהיא לא חשבה שהיא מספיק טובה בשביל. ואז אחרי שאשתו קטרין, אני פה בתאונת מטוס מעל הירות של ברזיל, אז היא השפירה, היא אמרה לו שהיא לא יכולה לגור איתו מתחת לפטוגת, למה שהיא נקרעת לו באהבה אליו, נקרעת, לא יכולה. היא עוזבת את הבית. איך שהיא אומרת, היא עוזבת ושהיא אוהבת אותו והכל, הוא מתנפל עליה בשיקות, יענו כך, הוא אוהב אותה גם, את קולטת כל השנים האלה. יענו, תגידי רגע בספרדית, תגידי רגע, כפרה שלי. יאיר, אני קרואה עליך, יאיר, יוני. יאיריתו, מומוולו, פולבוס, כפרה. שמה, מוי, את נגנבת, את חייבת לראות שיר. נו. יענו, אני עם גיטרה וזה. בתיה! בתיה! בתיה, אני לא רוצה את המפתח, אבל יש לך מפתח! נו, עזבי אותו, שישם בחוץ. די, ויקי, לא יפה. אני כבר מביאה לך! אסתר, אני פשוט... בסדר. אז מה עברת לגור סופית אצל הזנרת? אל תקרא לה ככה, היא חברה שלי. עשית היום מבחן לאיגוד הקוסמי. יופי. נכשלתי. מצטערת. לא נורא, אני אדבר עם חיים מהמרגן שלי, הוא יסדר לי איזה בר מצווה או משהו, אני אתאמן. עוד איזה 3 חודשים אני אעשה עוד מבחן. יופי. סבתא שלי זונה בבבל, יופי. אמא שלי אז הייתה כלבה הצלחנית, יופי. די, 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 דוד. עזבי אותך, לא מתאים לך נימוסים האלה.
שכפל, אני אחזיר לך. לא צריך, שמור על עצמך. אולי אפשר לשכוח מהכל, אפשר לצאת חברות בת ים? אל תקרא לי בת ים, אני לא חברה שלך. מצב נורא. את לא יכולה להמשיך לחיות את החיים שלו. אני יודעת, אבל קשה לי. יודעת מה עושים מצבים כאלה? קונים בגדים, מחליפים תסרוקת. וואלה, יש לי רעיון. מחר יש לי זו הופעה קטנה, לא רציני, אולי תבוא איתי. נעשה שיגועים, נביא אותה באיזה קטנה, בסבבה, רק אני ואת. איך אמרה עם היפים והאמיצים? תומור, איזה נדר די. מצאתי אותך, איפה? אני רוצה לשמור עלייך ועליי. היום עבר עלינו יום קשה מדי. האור דולק בחדר השני, אבל מישהו בוכה וזה לא אני. אתה יודע מה אתה מזכיר לי, דוד? כשהייתי ילד ברומניה, היה קוסם רדמול טיליאנו, ככה קראו לו, זה היה השם שלו. היה לו 6 אצבעות ביד ימין, מפה ככה יצא לו עוד אצבע. אבל הוא התבייש בו, דאג שאף אחד לא יראה אותו, הוא הסתיר אותה עם השרוול. יום אחד הוא גילה שהאצבע הזאת יכולה לעשות לו טריקים. מה זה טריקים? אף קוסם בעולם לא יכול לעשות טריקים כאלה. והוא הפך להיות ענק. הופיע בכל אירופה. עד שיום אחד הוא ישב ליד איזה חבר קונקורנט, קוסם גם כן. בלי להרגיש ככה, בלי לשים לב, הוא חיטט באף עם האצבע. מיד השמועה עברה, תוך יומיים הוא לא עבד יותר אף יום בחיים שלו. אני פשוט יכולה לנשום, אני פשוט יכולה לנשום. אני מכנסה עם האצבע, אני לא צריכה בסדר, נשים לא צריכות הרבה אוויר. חוץ מזה, את נראית פיצוץ. נפרד, איך את טלטלים? מיליון דולר. סתם אומרת. שפלו לי השדיים, אני משקרת. מה אמרת? שפלו לי עכשיו השדיים, אני משקרת לה. אולי, אני לא מאמינה, זה גדול, אני לא מאמינה, תגידי. מה קרה? הייתה איתי אחד במגמת אופנה בתיכון. בוא'נה, את לא אחות הקטנה של מירי אגב הבא? כן. מה, את מכירה את אחותי? כן, מה? למדנו מירי? אמרתי לך, אמרתי לך שאני מכירה אותך, אני לא מאמינה. גיליתי צלמר פה, תודה, לא מאמינה. יואו! יואו, מירי אגב הבא. ביקי. מה? לא. מה? או, הגבוה, יאיר, עם הקפואים. וואלה, זהו. נראה להיט, יש לך טעם. נו יאללה. מה קרה לך? מה יאללה? מה קרה לי? לך לדבר איתו. מה קרה לך? רואיש, נו באמת, באתי, אחרי כל מה שעשינו, it's now or ever. אין לך מה לדאוג, אני איתך. יאללה, אוקיי? אז מה? שבוע הבא הגרלה? סליחה? הגרלה. הקופונים. טורקיה? לא זיהיתי אותך. שינינו לוק, עשינו פרננט. יכול להיות. אני פשוט לא רגיל לראות אותך מחוץ לקופה שלך. לפעמים אני יוצאת משם, אתה יודע. כמו חיים יבין? אני מסתבר. אני זז. ‫אתה
לא זיהה אותי. איזה פגרת אני. סתם חואר. די, ויקי. צפוני. נראה לי יומו בכלל. טוב. אני מאחרת, אני צריכה ללכת למשמרת. חכי, חכי שנייה. זוכרת שאת בא איתי היום להופעה. עושה שיגורים, יהיה סבבה, אל תדאגי. הפועל לאשדוד, הפועל קריית שמונה. אין לאשדוד, קריית שמונה על הפנים. איך יצא ואיתה? זיו, זיו שתיים. בחור, בוא שנייה, בוא. בוא תמלא איתנו פה איזה טור, אולי אנחנו נביא משהו. עזוב אותך, תאמין לי, אני עם המזל שלי לא כדי לך תקרב אליי. דווקא אתה עם הפרצוף שלך, בטוח נביא משהו, בטוח. איך? פועל רמת גן, ביתר תל אביב. אחד אל אין. בוא הנה, חתיכת מגיל, במקום סדר הופעות לאנשים, תראה, תשב אוכל כמו איזה חזיר. אני רואה איך האוכל נכנס, אני גם דמיין לעצמי איך הוא יצא, זה הבעיה שלך, חיים. תראו מי מדבר איתי, דוד, הקוסם מהתחת. אם הייתי יודע שאתה כל כך מצחיק, הייתי משבט אותך בתור בדרן, למה הקוסם אתה בטח לא. איך חתיכת מגיל מדבר עם הפה מלא, מה זה? תמשיך לדבר ככה, מטומטם, אתה מפוטר. אני מפוטר, הנה, רבק, אני מחפש אותך שבוע, להודע לך שאני מתפטר, איך זה? בחיית רבק. בחיית דינק, ואתה חייב לי גם כסף על התימנים. חתיכת דביל, התימנים לא מוכנים לשלם. רוצים לתבור אותי על עוגמת נפש. אמרו שהרסת להם את כל חגיגות היובל. אמרו גם שבאת אותך איזה מכוער את אחת עם מיני ומחסור. בואי נה, תזהיה ממני! Get the fuck out and stay out. Don't come back. Shit. Fuck. Face the fucking beat. בת זונה, מניאק אתה צריך אישה? אני צריך, אבל היא לא צריכה אותי. לא מבינה. את עולה חדשה? כן. איך בארץ? לא מבינה. אני סתם צוחק. איך קוראים לך? נטשה. נטשה, את מוכרת לי, מאיפה את? צ'רנוביל. אללה, היסטור, מה הביאו לנו? אתה עין. אני עין. למה? המרגן שלי חיים, פיצץ אותי. המרגן? אני, איך שאת רואה אותי, אני קוסם. קוסם. מג'ישן, you know? אברה קדברה. אוקוס פוקוס. אוקוס פוקוס. אוקוס פוקוס, כן, אני אוקוס פוקוס גדול, אני נטש יכול לעשות מה שאת רוצה. מה את הכי רוצה? אני... אמריקה. אמריקה. גם באמריקה רוצים אמריקה. תסתכלי עליי רגע. תעשי רגע. פשט. פשט. פשט.
עכשיו אני יודע איפה אני מכיר אותך. את מנקה אצלנו בבניין. אני רואה, התקדמת בחיים, אה? אתה רוצה? אני רוצה. לא יודע מה, אבל... לילה טוב, צ'רנוביל. אתה שם. אני לא באמת כוסף. היום עבר עלינו יום השם איתי בחוץ יורדים עכשיו איש מברכה ואת בוכה ואת בוכה ספרי עזבי אותו. טוב, יאללה, בואי, נצא מכאן. אל תתגליג'יק. תוכל שאתה עושה את הדבר הנכון? הגיע הזמן. מה, הכל בגלל הגבוה לאופנוע? לא קשור. אז מה, זה דוד? לא רק. אתה דואפת אותו. יעבור. ככה תעזבי שטויות. לך אליו, הוא קרוע עלייך. יענו, תוך שנייה אתם מסדרים הכל מחדש. כמו סנדרה מסלסטה? לא, ויקי. את צודקת. אני אפולה. אני רוצה בעל, בית, ילדים. את הבלגנים של החיים. רציתי אותם עם דוד, מה לעשות? לא יצא. וזה מה שאני רוצה. נשמע נורא. נשמע אחלה. ויקטוריה, אם את מגיעה לאפולה, קפיצי אליי. שתי קפה ביחד, נבכה, מה שבא לך. נתגעגע אלייך. אני מחפש לך בכל העיר, בסוף אתה פה. בוא נה, אני לא חשבתי שתחזור. לא חשבתי שתחזור, ממש לא. אז אני פה עכשיו, תודה ושתוך, תגיד לי מה אתה עושה. מה קרה לך? אני מצאתי את המנוחה ואת הנחלה. אתה לא נורמלי. מה קרה? מה אתה רוצה? מה העניין? תראה איך אתה נראה. אתה נראה כמו איזה סרסור של זונות במועדון גיל הזהב. איך אתה מדבר? תגיד לי. אתה בבית כנסת, בחיי שאתה לא נורמלי. אז אין לך אלוהים? יש לי אלוהים, אלוהים בולגרי, שימו. מצאתי את האלוהים, אלוהים בולגרי, תראה. בוא, בוא, אלוהים גבינה בולגרית, בוא, שם. אל תדבר ככה, אני עכשיו פה בזה. אני צריך להראות לך משהו. אני לעמך ישראל, נתנו בעל זרע, במבחרת, אמן. אמן. אם אתה לא בא עכשיו, אני מתחיל לצעוק בכל רם שהייתי אותך אוכל חזיר ביום כיפור. מה קרה לך? אז בוא, מה קרה? תראה איך אתה נראה, מה קרה לך?
כך. די, אתה יודע שאני חתכת אפס בדברים האלה, די, כבר עזוב אותי. תגיד לי, מה קרה ממך, דוד? מה קרה? התחלת פתאום לדבר כמו איזו ילדה שגרה יותר מדי זמן בצפון תל אביב, מה קרה? די, הייתי בתימנים, ראית כמה אני לא טוב, די. אתה לא טוב, אתה גרוע. אז די, מה אתה רוצה, קיפיני? אוקיי, מחרת, עכשיו תזכור אותו. כן. תערבב. אתה כל כך גרוע, דוד, שזו אמנות. די, נו, באמת, נמאס לי ממך. זה הקלף שבחרת? וואי. אני באת להראות לי כמה אתה קוסם וכמה אני אפס, זה העניין שלך? בדיוק. אז לך קיבינימט, אתה יודע מה? תלך קיבינימט. למה אתה מדבר ככה? איך אני מדבר ככה, לך קיבינימט? למה קיבינימט? זה אפשר להגיד לי דבר כזה, איפה זה קיבינימט? לא, איפה, רוצה לדעת איפה זה קיבינימט. עזוב אותי, נו, בחייך, עזוב אותי. לא טוב, קח את השני. אל תעצבן אותי, שימון. לא, אבל למה? למה אתה מגיע? איך מגיעים? שימון, תיזהר ממני. תגידי, איך מגיעים? שימון, חלס, תיזהר ממני, חלס. בבקשה. תודה. גם לך. שימון, אתה מעצבן אותי, חלס. אל ת... שימון, תיזהר, אני אפוק לך מכות. הבן אדם מבוגר, אני אפוק לך מכות. שימון, חלס, אני אפוק לך מכות. די, תיזהר ממני. בוא, בוא. אתה תגיד לי פה. בוא, מכות, בוא, אתה מאיים עליי, בוא. תגיד לי, אתה משוגע, מה קרה? חלס, בוא נצא ממני. אתה נורמלי? בוא, חלס, אני אומר לך, אני אקרא אותך, מה קרה לך? קוסם אתה רוצה להיות. מקסימום רקדנית פלמנגו אתה יכול להיות. בוא נשים אותי, תיזהר ממני, נשבע לך. אתה מערבב לי את המוח, אתה לא מבין, אני ארבב אותך, תיזהר ממני. מה, לא מספיק לך? אתה רוצה עוד מכות? בבקשה, בואי. בוא. בוא. My name is David Montoya. Prepare to die. You killed my ego. בראבו, בראבו, בראבו. דוד, לא יעזור לך שום דבר, אתה נולדת להיות מספר שתיים. בואי נע... אחותך נולדה להיות מספר שתיים. או! אל תתרגז, דוד, בוא, קח, תוציא עונה. מה הבעיה? אוקיי. ו, ו. אופה, מה קרה, דוד? אכלת את היונה, לא ככה, בוא, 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 אני אראה לך. לא ככה, עזוב את זה כבר, והופה. אחד קוסם טוב, השני אבל. לך, עזב אותך, אני לא עזבתי את הכל בשביל להיות קוסם קקה. זה כל הפרינציפ של החיים, תלמד לעשות מהמינוס פלוס. תגיד, שימו, שימו, תגיד. מה? נופיע באפולה? אפולה תיראה כמו הירושימה אחרי שאנחנו נהיה שם. אני אפול, אני אפול. בוא, אני אקח את הצמד. שימו. תראה מה עשית, תביא את זה. שימו, תביא. איך נקרא לצמד, שימו? חשבונית במקום, להתראות. ביי, סגרנו, הכל סגור. סגור? סגור. זה לא לטעת, אה? עובד אולי אותה. פה שמאלה זה אפולה. גם שם ניהלתי דעת. שם, שם ראיתי קשר. אז פה בדיוק בגבעות האלה כאן, היו פנטזיות, אמרתי לכם, שאני הייתי עומדת על הגבעה וחושבת שאני אילנית. הוא היה חושב שהוא גם כן איזה מישהו אחר, עם כובעים וכל מיני
הוא גדל איתנו בעיירה הזאת, והוא היה ילד תמיד... מהחבר'ה, ומצחיק כל הזמן. הוא היה ילד שמנמן, מחיה עם בומבוניות אדומות כאלה, עיניים כחולות, טלטלים קטנים כאלה, בלונדים. אלה טוב, בישוב, טוב מאוד היה עם החברים, זה וזה, משחק והכל. הוא היה ביישן, את האמת, כשהוא היה קטן, היה מאוד ביישן. רואים חתומה פה בגלל שהיה חנון, כשהיה קטן. קצת היה שמן, אבל היה בסדר. אבל עכשיו, הוא נהיה משהו. למה לשתות? זה אמת, מה בושה בזה? שימון ודוד. שימון הוא מבוגר היום, הוא זקן, אבל הוא היה קוסם אדיר. הוא היה מופיע עם אריאט, היה להם סוסית, היו מסתובבים בכל הארץ. אבל על דוד אין לו לדבר, זה קוסם שהוא הורס טענה. כי ראיתי אותו פעם, הוא בא נבחן אצלי, הוא לא עבר את הבחינות, הוא לא קוסם. אוקיי, נובמבר, אני תפלה לי, הישבן של המדינה, מופע לו את הכפיים שלכם, בבקשה. ציוד אחרי הופעה, דוד, הגיע הזמן שתדע את זה, אני לא תמיד צריך לעשות את זה לבד, אה? תגיד שמעון, אתה קלטת איך הם צחקו ממני? אני קראתי אותם בצחוק, אתה קלטת את זה? קלטתי גם איך אתה שוטה ועולה שיכור על הבמה. דופק הופעה ברוטינה, בלי בכלל נשמה. מה קרה לך, דוד, תגיד לי, אה? השתן עלה לך למוח, טמטם אותך לגמרי? תתחיל להתאפס, תעזור לפוקוס. פוקוס, תתאפס כל הזמן, עבודה, מה קרה? תן קצת ליהנות, מה, אני בטירונות? זה המקצוע, דוד, זה בדיוק המקצוע. אם אתה לא רוצה מצידי, אפשר לגמור בזה הרגע, עכשיו. אוקיי, נובמבר, מביאות הכפיים שלכם לדבר הזה, אני תפלה לי, משהו, תנו לכפיים. תביא. תתנהג יפה. מי זה טוס? Calm down, baby, don't touch. למה? אני חולה על הגוף שלך, אני דלוק עליו. רוצה בברית קלה, בנית לא נוגעים, אך ורק מביטים. שמעת? אל תהיה כזה כבר. שימו. סליידיני, אני לא מאמין, סליידיני. היית במופע שלנו? יש לי איזה דיבור אותך, בוא, אני רוצה לדבר איתך. בכבוד, סליידיני, בכבוד. דוד, תעזוב את הרגע, בוא תצטרף. בוא תכיר, זה סליידיני, יושב ראש האיגוד. מכיר. שהאיגוד אינן דינו. איך שאתה רואה אותו, דוד, זה התחיל בדיוק כמוך, אצלי בתור שוליה, ותראה איזה בן אדם מכובד נהיה ממנו. חמש עשרה שנה לא הייתי על הבמה, ותראה מה זה. שימון, זה לא מעניין עכשיו העבר. תשכח את העבר. איפה אתה קקע מייק הזה? אפשר לדבר איתך לבד. מה? שימון, המופע הזה לא חוקי. רגע, סליידי, מה אתה רוצה להגיד פה? זה העניין, אה? שהסטיפה הזאת עכשיו אצלי ולא אצלכם. כנראה לא הבנת, לא נכון. אין לנו בעיה איתך. רק לשלם את הדמי ניהול של החבר וזהו. מה זה? אנחנו נופיע שלושתנו. ספידי, אתה ואני נפוצץ אולמות, נקרא את הארץ, נעשה טונות של כסף. בלי הקקמייקה הזה. בלי הקקמייקה הזה. עכשיו פתאום שלשימון הולך, כל החברים מהעבר מתעוררים, אה? באים עם התקנון, בוא נקים שלישייה. אני שם זל על התקנון שלכם ועל איגוד הסקינות שלכם, אוקיי? ומה שראיתם הערב זה כלב. זה חלטור עלומת מה שאנחנו הולכים לעשות עוד חודשיים, לקראת יום עצמאות. אנחנו הולכים לצאת במופע כזה שלא היה דבר כזה בפולה ולא בכל הארץ. שימון, דיברתי איתך יפה, זה לא יגמר ככה. כך, יורין, כך. זה הרי תמיד מה שעניין אותך. לך תקנה לעצמך אישיות, יאללה. שימון, דיברתי איתך יפה, אנחנו נתרגש. שבע נשמות יש לך אתה, אבל שבע נשמות. לך, אל תאיים, לך, סמם, לך. בואי נשיחקת אותה, שימון, איך הבאת להם אותה, אה?
זה עוד לא נגמר, דוד. זה עוד לא נגמר. ואתה עוד פעם עולה ככה לבמה, כן, אפולה, לא, אפולה, לא אכפת לי, תמשיך לבד. הבנת, יא קקמייקה? די. אני לא מבין, שמעון, אני לא מבין, זה שני סחרים, שמעון. אתה יודע מה הבעיה שלך, דוד? שאתה מביא בנקבות בערך כמו שאני מביא בנקבות. בוא'נה, אתה קולט, זה בתי עשתה את זה. אתה מבין, זה היא עשתה, אני אראה לה מה זה. מה אתה רוצה עכשיו מבתי, תגיד? אתה לא מבין, החליף את השפן עם השפנה, היא רצתה להרגל לי פה גן חיות, היא חשבה שאני לא אסתדר עם זה, היא רצתה להוכיח לי. תאמין לי, הייתה צריכה לעזוב אותך מזמן. תגיד לי, אתה חבר אתה? אני אובייקטיב, אתה התנהגת אליה כמו חרא, תאמין לי. אני הולך לתגן אותה. הולך לתגן אותם ואת השמנה שם ההומית שכולם יונקים ממנה, אני הולך למלא באורז ועדשים. תפסיק להשתגע, דוד, תעשה לי טובה. יאללה, בוא נתכונן, יש לנו הופעה עוד מעט. בוא'נה, אבל זה שני סחרים, אתה לא מבין? זה לא יכול להיות. כאן, המרובעים האלה, זה היה למעשה האמפיתיאטרון שלנו. ילד, ילד, איש, איש בתורו היינו עולים לכאן, וכל הילדים מביטים מסביב. ועושים פסטיבל של ילדים, כל מיני הצגות, מערכונים וכאלה. בכיסא הזה הם מסתפרת. כן? כן, בכיסא הזה הם מסתפרת. בסדר, בסדר, אחד לפעמים, לפעמים פה, לפעמים. סלח לי בבקשה, דוד היה מתקן נעליים פה? כן, הוא מביא לי את הנעליים של אמא שלו, של אבא. למה אבא שלו היה בעבודה, הוא מביא את הדברים. אבא שלו היה ממש, יש לו את התכונות טובות של אבא שלו, את הטוב לב של אבא שלו, את הכישרון של אבא שלו, את הישראליות של אבא שלו. גם אמא שלו. וגם אמא שלו ביחד אותו דבר. היה לו אבא, זיכרונו לברכה. מה זה מצחיקן? אבא נשמה. זיכרונו לברכה היה נשמה. אני חושב שלא היה... אין הרבה. באמת הייתי נותן... הרבה, שהיה אבא יקום, היה רואה את הבן שלו. באמת אבא, איש מיוחד. מתי שנפטר אבא שלו, אחרי הלך. נשמע אף פעם לא רואים אותו. בואי לשימון, אני אומר לך, אם הייתי בחורה, הייתי מתחתן איתך, שימון. חלאס, דוד. איך עזבה אותך אשתך, איך? עזוב. מה העניין? אתה לא מספר לי אף פעם כלום. אני חושב שהפסיקה לאהוב אותי. זה לא סיבה. היינו שנתיים וחצי עם קיר באמצע החדר. מה זה? אני ואשתי מריאטה, איזה יום היא באה אליי, אומרת לי, שימון, לא יכולה לסבול אותך יותר. לא סובל את הצורה שלך, לא סובל את הריח שלך, לא סובל גם את אמא שלך, גם עדה. ואמא שלי עליה השלום לא הייתה כל כך נמוכה. אז בניתי קיר באמצע החדר בגובה 1.25 מטר. מה עשית? עשיתי טיח רק בצד שלי. אני לא מאמין. טיח וצבע רק בצד שלי, בצד שלה זפתי את הבלוקים ככה. למה? פרינציפ. אחרי שנתיים וחצי, אז בוא. כן, אני יכול להבין את זה. מה עם הקיר? עוד שם. אז למה לא תוריד אותו? אין לי כוח, דוד. אין לי כוח. שמעון, שתי השפנים, אני בטוח הם סחרים, שמעון. היא לא מבין איך זה. שתי השפנים. פתאום הביא אותה. שימון.
גדל, הוא גדל תרתי משמע, הוא גדל גם במימדים, גם בגיל וגם בגדולה שלו בקריירה, שזה דבר שלא חלמנו עליו אפילו. זה הפתיע אותך שדוד הצליח? כן. אני לא הפתיע למה הוא יהיה למוסלח. הפתיע שהוא הגיע לכזה... אני בחג עצמות הולכת לראות אותו. מה, אתה לי כרטיסים? לא, אין לי כרטיסים, הוא יביא לי כרטיסים. הם לא יופיעו יותר. או שהם יופיעו, שימון איתנו והוא שיחזור להיות בפנצ'רים, או שאנחנו נגמור אותם. בעצמאות אני יודע שיהיה לבמות, אני אלך לבמות, אני אראה אותם, אבל רציתי לבוא הבית, אין לנו באופן אישי. אני רוצה לשיר לו את השיר שמאוד אהבתי לשיר בילדות. זה יזכיר לו המון, וזה יגע לו בנקודה מאוד רגישה. דו לרב, דו לאנפנס, דו ללב, קילומטר פוני. דור לגר הוא קורא דש חם, שיצליח עוד יותר טוב מזה. דש חם. ועכשיו ברוך השם שהוא הצליח. זה מה שאנחנו מחלים לו רשתו. אתה הבטחת לי לבוא לבקר אותנו, כי מרסל בעלי רוצה לראות אותך גם כן. אשה קנסטור, דור שקשוח, דור שקלה. אנחנו אוהבים אותו, גאים בו, מתגעגעים אליו. אתה תראה שימון יבוא דודה אמרה, תבוא דודה נאווה, כולם יבואו. דוד, תעשה לי טובה, תרגע שנייה. תנסה להתרגז, אני רוצה לבוא לסדר של ההופעה. אין בעיה, אין בעיה, מה שאתה רוצה, מצידי זה בסדר. מה זה מה שאתה רוצה, דוד? אתה חלק מהמופע, לא? שימון, אתה לא קולט אותי, אני חם, אתה לא מבין, אני דלוק לאללה, אנחנו נשרוף אותם, שימון, נשרוף אותם, אני אומר לך. בטח גם בתיה תבוא. אללה, אתה יודע מה? היא תבוא, אתה תראה מה אני אעשה. למילה אני לא מדבר, איתה מילה. מה היא חושבת? היא תבוא עכשיו שאנחנו משחקים אותה ותתחנף אליי? אני אראה לו מה זה. תעשה לי טובה, דוד. תסיק לשתות לפני הופעה, דיברנו על זה, זה לא מקצועי. די, די, די עם המקצועי שלך, די, די. זה באמת לא מקצועי. בואי נטוויגי, אתה יודע מה הבעיה שלך? הבעיה שלך שאתה מושפע. מושפע, אה? אתה לא יודע מי יש לך עסק. הכי גדולים ישבו באוטו הזה. אני האומן הכי הגדול שנעשה אצלך באוטו, אתה שומע אותי? שמעון, תגיד לו, אתה מאלץ אותי להשתמש בשכנוע דיפלומטי משומן כדי להתניע את גלגלי ההבנה בינינו וכדי לגייס את הקמטים שנוצרו. מה? מה אומר שמעון? צריך לתת לו יותר תשומת לב, הוא מדבר לעניין. בואי נה, מה זה? יום הזיכרון, מפגר! בדיוק נסענו פה במקרה, שימון אומר לי, הנה בתיה. אמרתי לו, לא יכול להיות, בתיה מתאימה את הבגדים לפרחים. אני רואה, קנית חללית. כן.
אנחנו מופיעים פה היום. מה אתה אומר? כן. כל העיר מלא הפוסטרים שלכם. בכל מקרה, אני חייב לזוז. הנהג שלי יש לו פיוז מה זה קצר. חייבים לרוץ, אבל... אם לא קנית עוד כרטיסים ובא לך לבוא, תבואי לקופה, תגידי את לדוד, יחכו לך המקומות הכי טובים. כן? כן. תגיד לי, מה הפוזה שלך? מה? אתה בא אין המסריח משתייה? שמעון אמר, הנהג שלי, חללית, כרטיסים הכי טובים. באתי להזמין את החלופה? לא. עברת במקרה. אז אם אני במקרה אעבור בלונה ויבוא לי, אז אני אקנה לעצמי כרטיס במקרה. עכשיו, אם לא אכפת לך, אתה חוסם לי את החללית ואני צריכה לטוס. בהצלחה. אלטרנצנץ, נהיית גדול, אה? נהיית מפורסם! בוינה, בוינה, אמרת לך מחפודה, אל תקרא לי יותר אלטרנצנץ, חלס. יאללה, אתה מה, נהיית קוסם גדול, אי אפשר לדבר איתך, מה קרה לך? חלס, אל דבר ככה, למה אתה מלכלך? לך, כל אחד נהיה לי פה. כן, גבירותיי ורבותיי, הצוות חזיז ורם. לאחר אין ספור כתבות צבע, רעיונות עם המשפחה, עם החברים, הערב הגדול הזה שהעיר קוץ יפתלו ויוקרן כאן בתחנת הכבלים כל העמק, עומד להתרחש בדיוק בעוד שעה. עכשיו בואו ניכנס לתחנת לקרוון האומנים ונראה את הצמד המופלא חזיז ורם עושה הכנות תחנות למופע שלהם ברגע זה ממש. תתחילי להתלבש, אין זמן. אנחנו מכל העמק, באנו לראיין את דוד. לא להיכנס! בלי צלמים עכשיו! נו, דוד, תתחילי להתלבש. לא להיכנס! ושוב אני מזכירה לכם, הצמד המופלא חזיז ורם כאן בשידור חי מהבמה המרכזית באפולה. בסדר, דוד? יותר טוב שלא תבוא, תאמין לי. שלא תבוא. דוד, אוטוטוט אנחנו עולים לבמה. יותר טוב תוציא את בתיה מהראש שלך. יודע מה, שמעון? כל הארץ היינו ביחד, נכון? אין מקום שלא חרשנו. לא יכולת למצוא איזה דאודורנט נורמלי, יש עליך ריח של גומי שרוף. אתה יותר טוב תגיד לי. אתה מסריח כמו איזה בחורה שיצאה מפרפומריה. די, משוגע, מספיק, דוד! איזה ג'יפה. יש לו קשר לזה, אתה לא מבין, חלק מכל העניין. הכל התחיל כאן בעיר הזאת. אתה לא מתגעגע לפעמים? אתה חושב עליה? על אשתך, מריאטה. כל הזמן, דוד. כל הזמן. יאללה. צא החוצה, תתברר, תנשום קצת אוויר צח, תחזור. עוד מעט אנחנו עולים לבמה. הגענו לאפולה, שמעון. הגענו לאפולה, דוד. עזיז? רב. שמעון, זו הוראה שלו איגוד, אתה לא עולה איתו לבמה להופיע. כמה פעמים אגיד לך, סלדיני, יאללה, תעוף מפה. אתה לא עולה איתו לבמה. אל תגיד לי מה לעשות. אתה יכול לעבור לבד, אתה לא תעלה איתו לבמה. בוא נתנו, אני מלא, אתה... תעשתי אותך. אה, חרה. אין לו חתיכת דרק. יאללה, אמרתי לו, זה ייגמר לא טוב. מה איתו? בוא נלך, בוא.
יא גמדה. אמא שלך גמדה. בואי נצא מפה. דבין. אל תכזוב, בואי. את יודעת מה, בת ים? מה? את יודעת מה? מה? מה זה התגעגעתי אלייך? דוד, די. חולה על האף שלך, בת ים. חולה על האף שלך. דוד, די! אל תגע לי באף. חתיכת אגואיסט מנק. 8 חודשים לא הרמת אפילו טלפון. אכפת לך בכלל מה עבר עליי? אמא שלי עם כל הדודות לקחו אותי להר מירון, לקבר של רבי שמעון בר יוחאי, לקבר של רבי מאיר בעל הנס. על איזה רבי לא שכבתי עיקר שיבוא לי החתן. אבא שלי לא דיבר איתי, הכל ספגתי, הכל. עכשיו אני מבסוטית. טוב לי בפרחים. טוב לי לבד, סבבה לי, נקודה. פתאום מגיע איזה איש גדול ונוגע לי באף בלי רשות למה, מה קרה? אני לא חלק מהאוקוס פוקוס שלך, דוד, ואני לא אהיה אסיסטנטית שלך יותר אף פעם. נקודה. מי רוצה שתהיה אסיסטנטית שלי? אני רוצה להתחתן איתך, בתיה. מאמין. בתיה, מה העניין? בתיה! בתיה, את לא מבינה, כל החיים חלמתי על זה. בתיה, הגעתי לאפולה, בתיה! דוד! בתיה, תתחתני איתי! דוד! בתיה! שמעון, מה קרה? מה קרה? מה העניין? סלייבים לי וקדברה. איפה הם? מה קרה? תגיד לי, מה קרה פה? איפה? עזור, עזור. מה עזור? תגיד לי, שתגעת יש לנו עוד 5 דקות הופעה, מה קורה לך? מה קורה פה? מה יש? מה? עזור להם, תביד. אי בסדר, שמעון, אי בסדר. תרגע, שמעון, אה? תרגע, שמעון. מה אתם לוקחים אותו? לעימק. אי בסדר, שמעון. אספר לכם פה משהו לכולם. הפעם הראשונה שהייתי על הבמה הזאת הייתה בגיל 6. בגיל 6 זה היה גם ביום עצמאות. היה כאן הופעות, להורים היה כסף ללכת, אנחנו התפלחנו, לא היה אכפת לנו כלום, היינו שרוטים כולנו, אני ואחי וכל החברים נכנסנו בפנים. נכנסנו בשלב תחרות הגמר של מלכות היופי של העמק, כולם היו בשלב הביקיני. אחי לא היה לו חיים מזה, הוא נקרע מזה, הוא לא האמין. אבל אני חיכיתי למופע המרכזי. ובא המנחה ואמר, וירותיי ורבותיי, אני רוצה להזמין לבמה את יהורם גאון. ואני הסתכלתי על הבמה הזאת, הבמה הזאת הייתה גדולה, במה ענקית. ופתאום הוא נכנס מהצד עם הקסקט שלו. טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה, למי למי? יש יותר כבוד, העיניים שלו ככה היו גדולות, והקהל מוחא כפיים. אנשים לא האמינו, העיניים של כולם נצצו. הוא גמר את ההופעה, אנשים עוד מחאו כפיים. פתאום ראיתי את אמא שלי באה אליי, הייתי בטוח שהיא דופקת לי מכות על זה שהתבלחתי להופעה. לא, היא אמרה לי, דוד,
דוד יורם גאון היה באפולה, הביא אותו מהסעה בתל אביב. אתם לא יודעים מה זה, כל הדרך הביתה, היינו שקטים, אבל כל אחד בפנים הרגיש שהוא קזבלן. חודשיים אחרי זה הייתי גונב לאבא שלי, זיכרונו לברכה, את הכובע קסקט החגיגי שלו, הייתי נעמד מול המראה. למי, למי? יש, והייתי בטוח שאני כאן על הבמה הזאת. על הבמה הענקית הזאת. והנה עכשיו אני על הבמה הזאת. אבל היא לא כל כך ענקית, היא נראית לי נורא קטנה עכשיו. אני גם לא ממש יורם גאון כנראה. אני מודה לכם אפולה שבאתם לראות אותי. אני מאוד מצטער לאכזב אתכם. אפולה. בוקר אפולה, לא קרה כלום, מי לא מכיר את דוד? מה קרה? דוד אוקוסם הכי טוב בשוק. כן, זה כולל את הגרנד אילוז'ן. אז סגרנו? 700 דולר לא כולל מע"מ. אוקיי, יום שישי. בתיה, מה קרה לך? אני לא עובד ביום שישי. כן, יום שישי יהיה בסדר. כן. בוא, אז לך לאבא. אוקיי. יום שישי, 5:30, רשמתי. הגברה ותאורה. טוב, אוקיי, עליכם, כן. ביי. דוד. את יודעת מה הבעיה שלך, בתיה? מה, דוד? ברחובות קיבלו מזמן את הנאון את נראית לי עייפה נלך לישון האור דולק בחדר השני אבל